התלמידים כמו חינוך הבנים. ושננתם לבניך, דרשו חכמנו, אלו תלמידיך. צריך להרגיש כל תלמיד כמו בן שלך. סיפר מורה בבית ספר. יש לי ילד בכיתה ג', נורא ילד טוב, קוראים לו דודי, אוהב אותי, משתתף בשיעור שלי, הכל מצוין. יום אחד אני מגיע לבית ספר ביחור, ב-8:20 במקום שעה 8. נכנסתי במהירות לכיתה שהמפקח לא יראה אותי, כן? 20 דקות ילדים לבד, ביחור גדול. נכנסתי לכיתה, פתאום דודי מראה לי את השעון שלו, תראה מה השעה, כאילו, תסתכל על השעון. מה? הוא נהיה מפקח? עליי? הוא לא מתבייש? אומר לי, אני מגיע ביחור. נורא כעסתי, נורא כעסתי. איך הוא מעיס? איזה? תביא לי, קום, עמוד הפינה. קם, עמוד הפינה. אחרי שעכשיו בחזרה, בצהריים בוא אליי, מכתב לאבא, תן לו את זה. הוא הגיע לבית. אבא קח מכתב, הוא קורא שמה, לכבוד אבא של דודי, בנך מדייק בחוצפה גדולה מאוד. לא מבין איזה חינוך זה. תתקשר אליי דחוף, אם לא לחזור לבית ספר. טוב, אבא מתפלא, ילד טוב, הרים טלפון. למנחם, כן, המחנך. מה קרה? סיפר לו. תראה איך הוא מעיס, תגיד לי, תסתכל, אתה מגיע ביחור. אני אבדוק את זה. באתי לבן שלי, מחבק אותו. תגידי, מה שלומך? בסדר כמו. איך המורה נהדר? מה קרה היום? תראה, אתמול קיבלתי שעון חדש במתנה ממך, שעון חדש. מאוד יפה. ואני קורא את המורה שלי. איך שהוא הגיע, באתי לאוטו, תראה, מורה, קיבלתי שעון חדש. בתוך אהבה כלפיו. זה הכל. כן, הוא לא הבין דבר אחד. ירים טלפון בחזרה הבא למורה. תשמע, אומר. הבן אמר לי, מתוך אהבה כלפיך, מראה לך את מה שהוא כאן הוא או לא. לא מתוך מפקח עליך, הפוך. אוי, מה אתה אומר? איך לא ידעתי, איך חשבתי דבר אחר. הוא אוהב אותי ואני כועס עליו. אתה רואה משהו בעיניי. תמיד תחשוב. תחשוב טוב, אולי זה לא אויב, זה אוהב. ועל זה נאמר, משכוני עולמו בשעה אחת.